מה אתם מציגים כאן היום בכנס לירות? את הטלסקופ המושתל לתוך עיני מהדור החדש, לכן גם החברה עברה משם הקודם של ויז'נקר לחברת סמסרה ויז'ן, היוולדות מחדש. מה זה אומר טלסקופ מושתל? אני, היו לי משקפיים טלסקופים כילד עם ניסטגמוס, אז מה זה אומר טלסקופ מושתל? זה אומר שזה משחרר אותך, זה מבצע כמו טלסקופ חיצוני עם ביצועים הרבה יותר טובים, וזה משחרר אותך מהתלות במוצר חיצוני, שהוא מגביל אותך מאוד בתנועה ובשדה הראייה. ובטלסקופ שלנו אתה יכול לנהוג בצורה רגילה, כך שהחולים, הנמג, חולי הנמג, מקולה דג'נריישן, יכולים לבצע את חיי היום יום שלהם בצורה רגילה, כאשר אנחנו משתילים את המוצר בעין אחת בלבד, וזאת כדי לקבל את הזום על אותם פרטים שאנחנו רוצים לקרוא, לראות. כלומר, זה ספציפית לחולים באיזה לקות? בלקות ראייה של מקולה דג'נריישן, של ניוון מקולרי תוך עיני, שהם סובלים מהמחלה היבשה, מהדגם היבש של המחלה, בשונה מהדגם הרטוב שהוא מדמם בתוך העין, הדגם היבש הוא צלקתי, והמקולה היא מאוד מוגבלת מבחינת היכולות של הראייה המרכזית. ובאמצעות הטלסקופ אנחנו בעצם מגדילים את הרזולוציה על גבי הרטינה ומאפשרים לאזורים טובים בעין להפיק את התועלת שקודם הייתה מוגבלת בגלל הרזולוציה הנמוכה שלהם. בעצם אבל מה החידוש הפעם? זה היכולת להשתיל את הטלסקופ? החידוש במודל החדש הוא שיפור עצום מבחינה קלינית בעיקר. התוצאות האופטיות הן די זהות למוצר הקודם, ויש לנו ניסיון של 700 חולים בארצות הברית במוצר הקודם, שכולם נהנו בצורה יוצאת מן הכלל מהטלסקופ, רק שהפרוצדורה הכירורגית הייתה קצת יותר מסובכת, היינו צריכים לעשות חתכים גדולים בעין של 12 מילימטר, היום אנחנו מזריקים את המוצר לתוך העין בחתכים קטנים, כאשר אלמנט הבטיחות הוא פי 3 טוב יותר מאשר במוצר הקודם, כך שהחולים נהנים גם ממוצר טוב ואיכותי, והרופאים, זה מקל עליהם את המלאכה בצורה משמעותית. משנה חיים. לחלוטין.